משתחרר ויוצא לו קצר, ניני לשלשה, נס, ניני איזה אחוזים יש לו חוץ לכם. גיא פנימי פה, אתה יודע, מריבאונד התקפה, דאוול הגיב שם לאט, יותר מאשר ניני שוב לשלשה, והגלו שלו שוב נכנס, גיא פנימי. משה מזרחי על המגרש, במקומו של נעימי. גם את ספורטניטיס, גם את השלוש שלה. עובר שם את קפניני חופשי לשלשה, והגלו שלו נכנס, עוד הוא לוקח בזה זמן, הוא מרגיש שזה... חפרוש, לא הכתירו עונשים, לא פרחו כדורים מהידיים, שניים בשנייה אחת. יש כאן נקודות, גם עבירה של...